תלוי בשלב של הפרויקט, ייתכן שיהיו מספר יישומים נוספים שיש לסיים לפני יציקת הבטון. בחלק זה של יישומים מיוחדים נדון בנושאים הבאים. חיבורים רצפתיים, כיסים לקורות, לבני שפה וסיומות לגמלון. יש מספר שיטות לחיבור רצפה לקירות הכוללים את השיטות הבאות. שיטת החיבור של ICF, קיבוע הברגה פשוט, קיבוע הברגה מותאם עם פלטת חיבור ותמיכה בשפה. במידה וחיבורי הרצפה מצריכים משהו אחר מרצפת עץ קלה, יש צורך בתכנון מהנדס לסוג החיבור הנדרש לקירות. סרטון זה ידגים את ההתקנה של מערכת חיבור ה-ICF ואיך להתקין תמיכה בשפה. שיטת החיבור ICF היא בין השיטות המהירות והקלות ביותר לחיבור רצפה עם תוספת עבודה מינימלית. כדי להתקין את חיבור ה-ICF יש לחתוך את התבניות במיקומים המוגדרים, והכנס את הלוחיות למקום. ברגע שהחיבורים הוכנסו, חשוב לבדוק את החיבורים לאחר יציקת הבטון כדי לתקן את המיקום של לוחיות שזזו. קורות תמיכה עם תומך. ברוב המקרים יהיה צורך להתקין פיסות עץ למלא את החלל בקורות התמיכה כדי שהתומך יותקן בצורה טובה. לאחר חיבור התומכים יש להתקין את הקורות בין הלוחיות ולקבע את הלוחיות לקורות בעזרת 6 ברגים משושים מספר 10. חשוב לשים לב שיש להשתמש במספר מינימלי של ברגים. ניתן להתקין תמיכה של שפה תוך שימוש בשילוב של תבניות נודור הסטנדרטיות, יחד עם שורה של יחידות בעלות קצה משופע שיוצרים שפה עליה ניתן להניח את הרצפה. כדי ליצור את השפה יש להתחיל עם שילוב של גדלי תבניות. אם הגודל המבוקש הוא 15.2 סנטימטרים, צריך להשתמש בקיר בגודל 25.4 סנטימטרים לפני השיפוע, ואז לעשות את המעבר ל-15.2 סנטימטרים. התבנית הדקה יותר צריכה ליצור שפה שלפי הקוד תאפשר תמיכה מספקת לקורות. רוב תקני הבנייה מצריכים משטח נסיעה מינימלי של 8.6 סנטימטרים. יש לערום את התבניות ולעקוב אחר ההליכים שנאמרו מוקדם יותר. כשהגעתם לחיבור המעבר, תשתמשו בתומך של נודורה. שימו את התומך 40.6 סנטימטרים מהמרכז, הלבישו את התומך על מוט החיזוק בתבנית שמתחתיו, ישרו את התומך לפי הרשת, לפי דוגמת המעוינים, ואז הבריגו את התומך למקום אחרי שהתבנית שמעליו יושרה. לאחר יציקת הבטון יש להתקין את בריחי העוגן לפי הקוד המקומי שהתחברו ללוחיות הסף לפי המיקום של הקורות. שימוש בשילוב זה בין תבניות נודורה והאביזרים מאפשר לשלב בעיצוב קורות תומכות למעלה ולמטה. ניתן להציב כיסים לקורות בכל מקום לאורך קיר נודורה. ייתכן ויהיה צורך בתמיכה אנכית נוספת במיקומים מסוימים כדי לוודא שהעומס על הקורות מחולק באופן שווה בין חלקי הקיר. התחילו בסימון מיקום הקורות ואז השתמשו בפקקי קצה של נודורה והכניסו אותם לתוך התבניות כאשר הצד החלק פונה אל הבטון. לאחר הכנסת התוספת יש לשים לב להשאיר מקום ליישר את הבטון לאחר יציקתו. פעולה הזאת תצמצם את מספר התומכים שהקורה תצטרך להישען עליהם. נודורה ממליצה לשים פלטת פלדה בהיקף 20 מעל לפקקי הקצה כדי שישמש כסכר עבור הבטון. לאחר יציקת הבטון וגיבושו, חיתכו והסירו את הקצף מאזור כיס הקורה והכניסו את הקורה כמו בבנייה מסורתית.
יחידות שפת האבן של נודורה מספקות פתרון פשוט ליצירת שפת אבן. עם מגוון האביזרים המשלימים של נודורה, קל מאוד ליצור שפת אבן פינתית. ישנן שתי אפשרויות, תבנית שלמה בחיתוך המתאים, או שימוש בערכות של נודורה לשפת אבן. כדי ליצור פינה על ידי חיתוך, יש צורך בשתי יחידות תבניות ולחתוך באלכסון. עקבו אחר הדוגמה בצד החיצוני. יש לחתוך ריבוע בצד הפנימי כדי ליצור צורה של פינה. כשחותכים את התבניות, יש לשים לב במיוחד לשילוב של התבניות. יש לחזור על פעולה זו בכל פינה ביחידות השפה נפגשות. האפשרות השנייה היא להשתמש בהרחבה של שפת אבן של נודורה או BLE. ניתן להשתמש ב-BLE כדי להאריך את שפת האבן בפינה בזווית של 45 או 90 מעלות. התחילו בהצבת הערכה על הצד הארוך של יחידה פינתית ושימו לב שיחידת הערכה מתאימה ליחידה עם שפת האבן. ברגע שה-BLE ממוקם, השתמשו בצד התחתון של ה-BLE כקצה ישר וסמנו קו אופקי לאורך התבנית. כעת ניתן לחזור על הפעולה בצד הקצר של תבנית הפינה. השתמשו ב-BLE כמדד להסרת הקצף מתבנית עם זווית ה-90 מעלות. סמנו קו תוך שימוש בקו הפנימי של ה-BLE. השתמשו בקו הישיר שכבר מסורטט על התבנית עבור הגובה והמיקום המתאימים. עבור חיזוק מתאים יש לוודא שצלעות ה-BLE מתיישרות עם רשת התבנית. כעת יש להציב את ה-BLE על הצד הארוך של התבנית. 30.5 סנטימטרים מתבנית שפת האבן הקיימת, ויש לסמן את המקום בו צריך לחתוך את ה-BLE. הציבו את ה-BLE על הצד הקצר של הפינה, והשאירו 30.5 סנטימטרים מעבר לקצה הפינה, וסמנו את המיקום. לאחר הסימון ניתן להסיר את הקטע הזה של ה-BLE. יש לעבור לצד השני של ה-BLE ולסמן את מיקום החיתוך. כעת הסירו את החלקים בין הסימונים שסימנתם קודם על התבנית הפינתית. זה יאפשר לבטון לזרום לתוך הערכה בזמן יציקת הבטון. שימו לב שחתכתם את תחתית הכיסים באותה זווית כמו תבנית שפת האבן. לאחר סיום כל החיתוכים התקינו מחדש את יחידת הפינה. חזקו את הערכת השפה בעזרת ברגים באורך 15.2 סנטימטרים עם אומים מפלסטיק שניתן להשיג מהסוכן המקומי. נודורה ממליצה להתקין שני ברגים, האחד בקצה העליון של ה-BLE והשני בקצה התחתון. חזקו את החיבור הפינתי בעזרת ספרי קצף מתרחב תוך מילוי חללים אפשריים וחזקו את החיבור עם דבק סיבי. במידה ומתקינים את ה-BLE בשיפוע, ראו נספח F של חוברת ההתקנה של נודורה. מוטות הברזל הנדרשים לחיזוק הפינה מורכבים משני חלקים נפרדים. הראשון הוא מוט החיזוק האופקי בחלל המרכזי של הקיר. המיקום שלו חיוני מאחר והוא מסייע לתמוך בחישוקים של שפת האבן. נודורה ממליצה להציב את מוט החיזוק בחריץ השני של הרשת מהצד הפנימי של התבנית. החתיכה השנייה של מוט חיזוק מוכנסת לחריצים שבהערכת שפת האבן. פיסת ברזל זו משמשת רק כדי לתלות עליה את החישוקים. לבסוף יש להכניס את החישוקים לאורך שפת האבן ומסביב לקיר. יש לשים את החישוקים כל 20.3 סנטימטרים במרכז כל רשת. הוורסטיליות של קו המוצרים של נודורה מאפשרת לקבלנים ומתקינים להשתמש בתבניות הסטנדרטיות של נודורה או בפאנלים של נודורה עם רשתות מוספות כדי ליצור קיר גמלון. בהדרכה זו נשתמש בתבניות של נודורה עם פינים. יש לחתוך את התבניות בשיפוע הרצוי ולזכור שהחלק שנחתך אינו מיותר. אלא אפשר להשתמש בו שוב בצד הנגדי של הגמלון.
ייתכן ויהיה צורך בהתאמות נוספות כדי לוודא שהשיפוע תואם. אם הולכים לפי שיטה זו, התוצאה הסופית תהיה מעט מאוד בזבוז. יש צורך בתמיכה נוספת עבור הצדדים החתוכים של הגמלון בעת יציקת הבטון, כדי למנוע מהדפנות לנטות החוצה בשל חיתוך רשתות התמיכה הפנימיות. יש לקחת פיסת עץ בגודל 1.9 סנטימטרים על 8.9 או חומר דומה ולהבריג לרצועות החיזוק בתבניות. בצורה זו, קצוות הגמלון יישארו ישרות בזמן יציקת הבטון. בשלב זה ניתן להרכיב את מערכת האישור של נודורה כדי לתמוך באזורים אלו, כפי שדובר קודם בחלקים קודמים של הסרטון. במידה והעיצוב מצריך חלונות בחלק הגמלון, אפשרות המסגרת בה דנו קודם עדיין תקפה. לחיזוק על ידי מוטות חיזוק ומשקופים, היינו בהנחיות ההתקנה של נודורה בנספח D ו-E להתקנה נכונה של פתחים בגמלון. בעת יציקת בטון לקצות הגמלון יש צורך להפחית את הזרימה הכוללת של הבטון משקיעה 6.5 לשקיעה 4.5. כמו כן, בהתאם לגמלון ולשיפוע ייתכן ויהיה צורך להפחית משמעותית את דרגת שקיעת הבטון. ויברציה בכל שלב היא קריטית, לוודא שלא ייווצרו חללים באזורים אלו.